שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא איתכם בסרטון יומי, הדרכה, kind of אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוצנו על ידי לייקים ושיתופים. זה the best way, אתם רוצים לעזור לי? לייקים ושיתופים. עוד דבר, נמשיך כמובן לאחל הצלחה לכוחותינו, ושבו גורנות ובנים לגבולם לחטופינו היקרים, ואת הנחומינו למשפחות השכולות האצילות. בי.ו.איי.די תספק, תספק במרכאות אני שם, 100 אלף רכבים uh, חשמליים לנהגי אובר. עכשיו מי שלא יודע מה זה אובר, יכול להיות שיש פה איזה אחד מכם שלא יודע מה זה, אובר זה מוניות, פרטיות. מה זאת אומרת? נניח, תחשבו על צימרים, יש לך בית, יחידת דיור, קומה, כניסה אחורית, ואתה רוצה להזכיר את זה לאנשים, לסחור את זה לאנשים. אז אתה סוחר. אותו דבר עם הרכב שלך, נניח אתה רוצה, שאת, אתה רוצה להיות נהג מונית בזמן שלך, מתי שאתה רוצה, ואובר. אתה מוריד את, האפליק, את האפליקציה שלה ואתה נהג אובר, הם לוקחים אחוזים, אתה מקבל כסף מזה ואנשים עושים את זה כפול טיים ג'אג, אוקיי? זה אובר. עכשיו, אז אובר וביו-איי-די עושים עסקה של, על מאה אלף מכוניות, וזה באמת במירכאות, תכף אני אסביר לכם גם למה, לספק למאה אלף רכבים, כמו שאמרנו, אבל בואו אני אתן לכם את המדינות, כי זה מעניין. אז כמובן, הנה, מזרח התיכון, קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד, סבתא בישלי דייסה ולמי לא נשאר? ארצות הברית וישראל. עכשיו ארצות הברית כי חוניות סיניות לא נמכרות כאן כי המיסוי הוא פשוט מטורף וסליחה ואם לא אמרתי אז אני אומר עכשיו אמריקה הלטינית גם. אז אמריקה הלטינית, קנדה, אוסטרליה וכל זה חוץ מארצות הברית וישראל. וארצות הברית בגלל שלא מכניסים רכבים סיניים וישראל בגלל שבישראל אין אובר. אני לא מבין יש Airbnb או צימרים שזה למעשה מלונאות ואין, אובר, איזה סיס, לא חשוב, אובר זה דבר גדול. אני uh, נהג אובר, פעם בשבוע, שתיים, שלוש נסיעות, מכיר אנשים, מפרסם uh, את הערוץ האנגלי שלי, It's all that, it's fantastic, אני מרוויח 50 דולר בשבוע, <laughs> מה אני עושה? זה לוקח את אשתי לאורחת הערב, איזה כיף. איניווי, anyway, זה לא, לא הנושא. עכשיו, זה, למה אמרתי תספק? <laughs> זה לא בדיוק. עכשיו, מה שזה ככה יהיה. הרכב עצמו... אם אתה נהג אובר, בכל המדינות שהזכרנו, ואתה רוצה שיהיה לך רכב חשמלי, ואתה רוצה אה, לקנות רכב, אוקיי, רכב חשמלי הוא יקר וזה וזה, אז אתה תקנה אותו דרך אובר, כי הם יזמינו מה שנקרא בבולק. בכ בכמות גדולה, ואתה תיכנס לזה, זה הרכב שלך, כלומר, is Uber is not on the hook, מה שנקרא, היא לא, היא לא תלויה על הוו הזה, שהיא צריכה למכור את הרכב, כי היא יורד לו לא ערך וכל זה. אז, אז לאובר יש אינטרס עצום שהנהגים שה הפוטנציאליים שלה ירכשו רכבים חשמליים כנהגי אובר, ואני אומר לכם את זה מניסיון אישי. החיסכון הוא עצום, אין לך, אין לך, אין לך הוצאות בכלל, ההוצאות מאוד נמוכות לעומת תדלוקים וטיפולים, כמו שאתה אומרים, בעיקר אם יש לך חרבי טסלה שכמעט אין להם, טיפ, אין להם טיפולים. אז, אז בשביל אובר זה דבר מצוין, היא ממריצה הרבה אנשים, כי הם יכולים לקנות את זה דרך אובר. אגב, אובר לא, אובר היא פשוט המתווך, היא השטחן, חכם חנוכה. אז היא... היא משדכת וזה הרכב של הבעלים והבעלים יכול לנסוע איתו כמה, כמה זמן שהוא רוצה ולנהג, ואני אומר לכם את זה כי אני בגלל הערוץ, הערוץ היוטיוב שלי, שני הערוצי היוטיוב שלי ובגלל האובר הקטן הזה שאני עושה אז אני מה שנקרא LLC, באנגלית קוראים לזה LLC, limited liability corporation בערבון מוגבל, אז יש לך הוצאות וקילומטרים ופחד ושחיקה ונדה, וחשמל ו... זה ההפך קטן ואתה יכול לקבל, יכול להוריד את זה מה, מהמיסים. זה רעיון פנטסטי אם אתה רוצה לעשות איזה ביזנס קטן בצד שלך, כמו ש, כמו שאם יש לך צימר, אז אתה גם, יש לך פחד ויש לך זה ויש לך זה וכן הלאה וכן הלאה, אז זה רעיון מצוין. אז לאובר זה ווין ווין, כי יכול להעביר עוד הרבה נהגים, לנהג עצמו זה ווין ווין, כי הוא יכול לקבל את זה במחיר טוב, וגם הוא יכול לנסוע עם הרכב ל-200 אלף קילומטר, 300 אלף קילומטר, זה ממש ממש לא משנה. החיסכון לנהג הוא עצום, היתרון לאובר הוא פנטסטי והרווח של BYD זה מטורף. עכשיו זה לא רעיון חדש, טסלה והרץ עשו את זה, טסלה סיפקה להם נדמה לי עד מאה אלף טסלות, אני, שכר, אני שכרתי טסלה מאוד דרך חברת הרץ בארצות הברית, עכשיו פה זה הבדל כי הרץ שיזון דו, כן? אתם יודעים איך נהגים של רכבים סחורים מתנהגים לרכב הסחור, לא נחמדים בכלל, ממש לא נחמדים. אז, אז זה אובר האטה את זה, היא גם קנתה רכבים חשמליים בחברות רכבות. עכשיו להרץ ולחברות השכרה זה גם רעיון טוב, אבל פשוט השחיקה שלהם, כי מה זה חברת השכרה? חצי שנה, שלהם רוצים למכור, למכור את הרכב, אבל זה פשוט גם שכרתי טסלות וביו-אוי-די ויש גם חברת אלדן הישראלית, אבל גם שם זה ירד. אני מכיר את המנכל באופן אישי כי אז השחיקה של הרכב אז אתה מפסיד כסף בזה ואתה יכול לעשות לו ליס זה מתחיל להיות מסובך אבל אם זה רכב שבן אדם פרטי והוא הנהג האובר אוקיי והוא נוסע אז הוא לא, צריך למק... הוא לא הולך למכור את הרכב מחר הוא יכול לנסוע איתו שנים והחיסכון לנהג, ואני אומר, again, מניסיון אישי, הוא עצום, עצום עצום בצורה פנטסטית. פשוט יש לך רווח של 90% ממה שאתה מקבל, כי אתה חוסך בדלק ובטיפולים. עכשיו, גם החשמל שאתה משתמש, וגם הטיפולים, טיירים, כל מיני דברים קטנים, גם אותם אתה יכול להוריד בהכנסה שלך, במיסים של סוף השנה, בגלל שזה, you, you get the point. אז זה רעיון מצוין. זה אובר בישראל זה מקומם, זה לא פחות ממקומם. כל הנהגי מוניות, כל הקונגלומרט הזה וכל הסוכניות, סטופט, יש לך רישיון, אתה נוהג וזהו. באמריקה זה, אני לא לקחתי מונית 100 שנה, לא הלכתי לחדר בית מלון 200 שנה, כי אני הולך רק לאיך קוראים לו, ל... Uh, נו, אני הולך לצימרים, ל-Airbnb, uh, מוניות כמובן, uh, אני לוקח אובר כל הזמן, ואם אני שוכר רכב, אני שוכר אותו דרך, uh, uh, זה נקרא טור. זה פשוט, בן אדם, במקום לזכור את, הר... את הבית שלו, הוא שוכר את הרכב שלו, אוקיי? שכרתי סייבר טראק בשיטה הזאת. אני מקווה שישראל תגיע לזה, כי זה ממש ממש נחוץ.